ערב טוב. כוחות צה"ל חילצו את גופתה של יהודית וייס, זיכרונה לברכה, שנחטפה מביתה בקיבוץ בארי ב-7 באוקטובר לרצועת עזה. בעלה של יהודית, זיכרונה לברכה, שמוליק, זיכרונו לברכה, נרצח על ידי מחבלים באותה מתקפה רצחנית ב-7 באוקטובר. גופתה של יהודית, זיכרונה לברכה, הותרה על ידי כוחותינו, חטיבה 7, שסרקה במרחב סמוך לבית החולים שיפה, איתרה את הגופה באחד מהבתים במהלך הסריקות, כאשר ליד הגופה נמצאו אמצעי הלחימה של המחבלים אשר החזיקו ביהודית. זו דוגמה אחת לפעילות המבצעית של לוחמי צה"ל לחילוצם של החטופות והחטופים. לצערנו, יהודית נרצחה על ידי המחבלים ברצועת עזה, ולא הספקנו להגיע אליה בזמן. יהודית תובא לקבורה בקבר ישראל, נציגי צה"ל מסרו את ההודעה למשפחתה ואנחנו מחזקים אותם בשעות הקשות האלו. אנחנו מבטיחים שבכל רגע שיהיה לנו מידע חדש בנוגע לחטופות ולחטופים, אנחנו נעדכן את המשפחות ולאחר מכן את הציבור. אנחנו לא נסתיר מידע מהציבור, אנחנו נעדכן את הציבור רק כאשר המידע מאומת באופן מלא. כוחות צה"ל ממשיכים להעמיק את הלחימה ברצועת עזה, כאשר המאמץ העיקרי הוא תיאור המרחבים עליהם השתלטו הלוחמים, בדגש על המרחב התת-קרקעי של חמאס, לרבות מתחת לבתי החולים. כוחות צה"ל מצאו היום פיר תת-קרקעי בבית החולים שיפה, וכעת כוחות הנדסה חושפים את התשתית במקום. כמו כן, איתרנו בבית החולים רכב חמאס שהוכן לטבח ב-7 באוקטובר ולא יצא לדרך, ובו אמצעי לחימה רבים. אני רוצה להדגיש, רכב של מחבלי חמאס עם אמצעי לחימה רבים בתוך מתחם בית החולים שיפה, רכב שם תוכנן לצאת ב-7 באוקטובר לטבח בתוך בית החולים. במקביל, כוחות צה"ל המשיכו את הפעילות בבית החולים רנטיסי, ואנחנו מציגים לכם הערב את התמונות מתוך המנהרה שנמצאה סמוך לבית החולים. ראיתי במו עיניי שהייתי בסיור במקום שזאת מנהרה מורכבת, מסועפת, כמו מנהרות אחרות תת-קרקעיות של חמאס. זה אזור לחימה, כולל רנטיסי עכשיו, בו נלחמים כוחות צה"ל עדיין תחת אש, ובמקביל חושפים את תשתיות הטרור של החמאס. בבית החולים אל-קודס נמצאו אמצעי לחימה רבים, והכוחות עדיין פועלים במקום. זו פעילות מורכבת שדורשת זמן בשביל שהיא תהיה תחת ההיגיון של קודם כל ביטחון כוחותינו ולאחר מכן ההישג המבצעי, ואנחנו צריכים את הזמן הזה על מנת להבטיח את כוחותינו. הכוחות עוברים מבנה אחר מבנה וסורקים קומה אחר קומה על מנת לאתר מחבלים ולהרוס את התשתיות. בית החולים שיפה, בית החולים רנטיסטי, בית החולים אל-קודס ובתי החולים האחרים, בכולם אנחנו מאתרים פעילות של ארגון הטרור חמאס מעל הקרקע ומתחתיה. זה לא צירוף מקרים, זו השיטה של חמאס. העולם כולו ראה את זה ואנחנו נמשיך לחשוף את זה לעולם. הנהגת חמאס בלחץ, הנהגת חמאס בלחץ כי הם יודעים מה הם מסתירים. בימים האחרונים התפרסמו בתקשורת דיווחים אודות מספר תקיפות משמעותיות של צה"ל ושירות הביטחון הכללי. בשלב זה ניתן לומר כי אכן בוצעו 2 תקיפות עוצמתיות על 2 מתחמים תת-קרקעיים שונים. באחד הסתתרו מספר מפקדים בכירים של חמאס, בהם אחמד רנדור, מח"ט צפון הרצועה, ואיימן סיאם, ראש המערך של הירי תלול מסלול של החמאס. במתחם תת-קרקעי נוסף שהותקף, הסתתרו בכירי הזרוע המדינית של החמאס, בהם ראוחי מושטה, מקורב מאוד ליחיא סינואר, אסם דעליס, ראש ממשלת חמאס ברצועה, אשר מקורב לאסמאעיל הנייה, וסמך אל סראג' גם הוא מקורב מאוד לסינואר, ובכירים נוספים ברצועה. בחמאס מנסים להסתיר את תוצאות התקיפה. לא אוכל בשעה הזאת להרחיב מעבר לכך. אולם ניתן לומר בוודאות כי תת הקרקע בו שהו בשתי התקיפות נפגע באופן קשה מאוד. בצפון
מטוסי קרב תקפו היום מטרות טרור של חיזבאללה, ובהם עמדות לאורך הגבול אשר שימשו את מחבלי הארגון. אנחנו ממשיכים להשיב אש באופן מיידי בתגובה לכל ניסיון שיגור משטח לבנון. ביהודה ושומרון, לוחמי צה"ל ומג"ב במחסום המנהרות חיסלו 3 מחבלי חמאס מחברון שתכננו לבצע פיגוע ירי גדול יותר, ובסופו של דבר פגעו בלוחמים שלנו במחסום. הלוחמים שגילו ערנות במחסום ממש מנעו את הפיגוע בגופם. בפיגוע נפל לוחם צה"ל במשימת ההגנה. עד כה נמסרה הודעה למשפחותיהם של 372 חללי צה"ל שנפלו בקרבות על הגנת ישראל. כולם גיבורי ישראל, ובזכותם אנחנו ננצח. יהי זכרם ברוך.